זאת העיר שאף אחד לא רוצה לדעת בה כלום. לא? מה שנקרא, יש משפט, מרחק שנות אור מארץ הכיבוש. וגם המשפט הזה הוא בעצם מילת מפתח. הנורמליזציה בתל אביב לעומת הגהנום שבכיבוש. גם זה מילת מפתח. תמיד הייתי מתבדח שאני כותב רק לארכיון. זו בדיחה קבועה שלי עם הצלם שלי. תמיד אומר לו, מה שאנחנו עושים זה רק בשביל הארכיון, כי אף אחד לא קורא את זה היום. שהאינטיפאדה רק פרצה. לעמוד? אתה היית זה שלקח את העצמות בתפקיד לדווח על הכיבוש. היית הכל המספר של הכיב ושל הסבב ושל ההשפלה. חומרה, 12 מטר גובה, מצורה, אתה עוד חלק ממשטר ההפרדה. מה לא היה לי? עם דם ובלי דם, מוות ובלי מוות, שגרה וחריגה ותקופות של חצי מלחמה, שלום. גדעון לוי הוא מילת מפתח, אין מה לעשות. ברגע שאתה הופך להיות מילת מפתח בגוגל, כבר אתה מאבד מהאפקטיביות שלך. גם אם לא יישאר אף אחד שיקרא, אני אמשיך לכתוב את כל האמת על המפלצת שמשתוללת כאן. ניסיתי רק בעצם שני דברים. האחד, לדווח מה יש שם. והשני, לתת דמות אנושית לקורבנות. אבל זה לא יכול להיות תחליף למגע אמיתי. עיתון לא יכול להיות תחליף למגע אמיתי, והמגע האמיתי הזה נפסק לגמרי. אל תחפשו את הבנאליות של הראש. למה שלא יקרה? אל תחפשו סולצות על מדים, על המקדם שאיבדו את השדה. זה הרבה יותר. גדר פלסטיני עוזר לנו. זה עולים עד אבן הגבול האחרון. אין נשמע ושמע שם. שעה 2:40 ושקיפות. שעה 2:40 ושקיפות. שלא לא תוכלים להרים את המבט.